שלום, תודה שחזרתם בינינו כאן, אני צעתי איתכם, יש לי מלא עניינים להספיק איתכם בשעה השנייה שלנו, כשעשי יהיה כמובן משחק הראש וראש, בסוף אני אשאיר לכם בזמני ואתם תצטרכו לזהות את הבית, זה כבר משעשע אותי, הזמבורה מוכנה, אבל לפני הכל, בוא נגיד שלום לדודי פטיבר, איש המוזיקה, שעשה לנו סדר, כי בכל זאת אי אפשר להתעלם מזה שעומר אדם מוציא 5 סינגלים ביום אחד והכריז על הופעה בפארק הירקון. האם זוהי הכתבה מחדש של חוגי המשחק או מנסים בכל מקרה לעשות בלגן כי השיח קצת נרגע? מה אתה אומר? קודם כל שלום צביקה. שלום, אפטר שבועות שמח. אפטר שבועות שמח, כן. איך עבר לך השבועות? היה סבבה, אתה יודע, קצת גבינות, איך אצלך? התגעגעתי לה, אבל עיקרית אכלתי תוספות שתיים. טוב, אז עומר אדם, אז קודם כל, תראה, להוציא 5 שירים במכה, זה, קודם כל זה תכסיס שיווקי מעולה, למה יש לו, אתה יודע, צוות שיווקי שעבד איתו בשנים האחרונות, ומתג אותו להיות סופרסטאר. מצד שני, אני לא יודעת כמה זה טוב, כי בוא נגיד שלהוציא 5 שירים, שזה לא במסגרת איפי או אלבום, זה כמו זילות המקצוע. כי אתה יודע, שאתה מוציא במכה אחת יותר מדי, זה גם השירים מתפספסים, גם חלקם, בוא נגיד שלא כל השירים שם הם ראויים בכלל להיות מושמעים לדעתי, אבל... בוא נגיד שזה פשוט פחות נותן את החשיפה הראויה לכל שיר ושיר, ויותר מקשה על להוציא להיט מבין השירים האלה. אבל תגיד, זה לא דומה לאיפי נגיד, המאזינים שלנו לא יודעים מה זה איפי, אבל זה כאילו חצי מיני אלבום, כן, אלבום, שנקרא מיני אלבום, אבל זה לא אותו דבר רק לקרוא לו בשם אחר כאילו? פחות, כי בדרך כלל שמוצאים מיני אלבום, איפי, אז מוצאים קודם כל שיר או שניים, אתה יודע, כקידום לפניו, שתדע בכלל על מה מדובר. ופה זה כאילו הכל, כל השירים חדשים. לכן זה... אתה אומר זה אימור, אימור כזה... אימור שיכול להיות מוצלח, היא... יכול להיות פחות מוצלח, כן? זהו, אז השאלה היא כאילו האם, תראה, עובדה שזה בז וכולם מדברים על זה, בצדק. זאת אומרת, יכול להיות שזה מטרת האימור, ובסוף בין כל 5 אלה שיצאו, אולי אחד יתפס, לא? רק שיום השישי אני אומר שהוא יתפס, השאר זה, לדעתי הם שירים, בסדר, אתה יודע, יש פה ושם... חלק מהשירים, המוזיקה יותר שולטת מהטקסט, חלק הטקסט ילדותי והטקסט טוב והמוזיקה פחות טובה, אבל יום השישי לדעתי זה כמו המשך של מודה אני, שזה אחד הלעיתים הגדולים של עומר, שזה סבבה, אתה יודע, זה טוב לקיץ, לקידום המופע בפארק הירקון, שזה אחלה כאילו. כאילו אתה אומר, אם מופע רגיל היה מקבל שיר, מופע של פארק הירקון, שזה, גם על זה כבר מתחילים ויכוחים, עם 40 אלף איש יהיה הצלחה, או לפחות 60 אלף איש. מישהו ישבה אותו לכוורת, אגב, צביקה. אמרו שכוורת הביאו 500,000 אנשים בזמנו. מה, כוורת הביאו 500? כן, 50 אלף הביאו כוורת, אתה יודע. כן, אבל אתה יודע, לא צריך... 50 אלף איש. כן, זה... יודע, אבל אתה יודע, בסוף, זה כאילו, בתחושה שלי מהצד, אתה מנסה להראות למי יש הכי גדול, כאילו, במובן הכי... החיובי, אני לא אומר באופן שלילי, אבל זה כאילו, אתה אומר מה, זה כן, הצהרת כוונות, זה כאילו לסמן טריטוריה, זה כאילו להראות, אני עושה דברים אחר. נכון. זה הסיפור, לא? תראה, כן, הוא עושה דברים אחרת, אבל אם אנחנו מסתכלים עד כמה לטווח הארוך, לטווח הקצר זה מולה, אבל לטווח הארוך, עד כמה באמת כל השופוני הזה של להוציא 5 שירים במכה, עד כמה באמת מישהו יזכור את העניין הזה בעוד כמה שנים, אתה מבין? זה לא איזה משהו כן. שהוא... זה מה שנקרא חוכמה שבדיעבד אנחנו נדע, אתה יודע, אנחנו לא יודעים. נכון. אבל אין ספק, תשמע, אנחנו מדינה, אחד הדברים שתמיד אני אוהב לנסות להבין, אנחנו בסך הכל מדינה עם תקרת זכוכית מאוד גדולה, זאת אומרת, ההצלחה שלנו בתוך המדינה, זאת אומרת, אנשים שוברים את התקרת זכוכית שהם מגיעים לחול ופורצים בחול בצורה כזאת או אחרת. כי תשמע, בסופו של דבר אנחנו בתוך לחם חוקנו, בתוך הדברים שלנו, זה ראו להערכה, יש פה איזו יציאה מהמסגרת, בוא נאמר ככה. כן, האמת שזה מה שאני אוהב ביותר בעומר אדם, כאילו, אולי אני לא מתחבר לכל השירים, אבל מבחינת שיווק, מבחינת החשיבה מחוץ לקופסה, בוא נגיד שהצוות שלו עושה עבודה נהדרת, אין מילים על זה, אתה יודע, כל פעם מגרים לנו את המוח עוד ועוד בהפתעות אחרות, וכן, העניין של זה מסקרן כמובן, אתה יודע, אתה שומע פתאום 5 שירים, אתה אומר לעצמך, בטח, אני חייב לשמוע את זה, כמאזין כאילו רגיל, אתה יודע, קהל שזה.
חייב לשמוע את השיר, אולי משהו טוב, אולי משהו לא טוב, חייב, זה מסקרן אותך. וזה, הדיבור הזה, זה מה שבאמת מינף אותו להיות... הדיבור, מה שנקרא, מתדלק את העסק. בדיוק. הדיבור מאוד מתדלק את העסק, ובוא נאמר שהפלייליסט עד עכשיו מחזיק, אין ספק, מחזיק הופעה ביג טיים, אם יהיה עוד שיר אחד או שניים שיהיו מה שנקרא מזוהים עם הפגנת הכוח, אז זה בכלל מטורף. נכון, אני מאמר שוב שהיום השישי יישאר. יאללה, רשמנו לפנינו. רשמנו. יום השישי, ואנחנו נשמיע את טמפרטורה. שלא יאללה, תגיד ש... למה לא? יאללה. יאללה, צביקה, שבוע טוב. ביי, ביי. ביי, דודי, ביי.